אז שוב ברוכים הבאים וברוכות הבאות. אני מקווה שההתרגשות שלי תעבור מהר ושאני אוכל פשוט לזרום עם זה, כי זה תמיד נורא נורא מרגש להיות בסיטואציה הזאת של להביא, לשתף, אני קוראת לזה לשתף בדברים שהם כל כך נוגעים לי, משמעותיים בשבילי. איך אני אעשה את זה בדרך הכי טובה? ואז הרעיון הוא לשחרר, זהו, אני עושה את הכי טוב שאני משתפת אתכם. אני עושה את הכי טוב שאני יכולה ואני מקווה שהיא בסדר. הוא עוזר לי. זה דרך אגב אחת הישויות השמיימיות שקיימות בבודיזם הווג'ריאני, שאני אסביר עליו בשיעור הבא קצת. הוא הבודה של החמלה. ההופעה של הישות, של תודעות הבודה שנקראת דרמקאיה באופן של חמלה, לפעמים מופיעה באופן הזה, לפעמים זה גם נשים, אצל ביפן זה אישה, ולפעמים יש לו אלף זרועות, כאילו הדמות שלו עומדת, ואלף זרועות, כי הוא חייב להגיע לכל מקום ביקום כדי להגיש עזרה, זה סמל כזה. ואז אני גולשת לסיפור קטן, שאם אני אתחיל ככה לא נגמור, אבל אני לא יכולה שלא להזכיר את זה, כי זה כל כך יפה. מספרים שבלדק, לפני הרבה הרבה שנים, הדלאי למה הגיע לביקור. עכשיו אני לא בטוחה שהוא נוסע, אבל כל שנה הפעם הוא היה נוסע ללדק. ואז הוא עבר באיזה כפר, וכל אנשי הכפר יוצאים עם קאטות, עם הצעיפים הלבנים האלה, ומגישים לו, וכולם בהתרגשות עצומה, והדלאי למה נחשב להתגלמות של הבודה של החמלה. אז אחרי שהוא עבר, הורים שואלים ילדה קטנה, את ראית שיש לו ארבע זרועות? אז היא אמרה, לא, היו לו אלף. זה היה באמת, כאילו, הסיפור היה באמת, זה מה שראית. לילדים יש אפשרויות אחרות. לפני שאנחנו מתחילים במדיטציה קצרה, אני רק רוצה לוודא שכולם יושבים בצורה הנוחה לכם, כי אם מישהו זקוק לכיסא אז יש פה עוד כיסאות, אם מישהו זקוק לעוד קרית אולי אפשר להתארגן פה, יש אחת חופשייה, שיהיה לנו הכי נוח שאפשר. אוקיי, אז בואו נשב בנוחת המדיטציה שמתאימה לנו, מדיטציה אימון של התודעה, אבל הגוף תומך בתודעה, והתודעה כמובן משפיעה על הגוף. ואנחנו קודם כל דואגים שהיציבה שלנו תתמוך בתרגול התודעה. זה אומר שני דברים מרכזיים, אחד זה שהגב זקוף בנינוחות. בואו ננסה להרגיש מה זה אומר, זקוף בנינוחות. הוא לא מתוח, זה לא עמידה דום, זה לא מקל, זה כמו גבעול שצומח כלפי השמש. והנינוחות היא הרפייה של כל מה שמיותר כרגע כדי להחזיק את הגב בזקיפות נינוחה. נשים מחדש לב לפנים ונרגיש איך ההבעה שבדרך כלל נמצאת על הפנים מתמוססת, כאילו הורדנו מסכה של רגש, של ביטוי מעל הפנים שלנו, על ידי זה שהמצח רך, העיניים שוקעות פנימה לגולגולת, האפיים רכים נכנסים על העיניים, ולחיים נשמטות. נרגיש את הלשון מונחת ברכות בתוך הפה. נרגיש
נרגיש את מפרק הלסת משוחרר, יש שם לפעמים הרבה הרבה מתח. ניתן ללסת התחתונה להיפרד מהעליונה ולהישמט בכוח הכבידה. הסנטר כמו מתמוסס רך. ואם נקרב מעט מעט, כמו מילימטר, את הסנטר לעבר הגרון, נוכל להרגיש איך זה משפיע על חוליות העורף, מאפשר להם להתרווח, לצמוח למעלה. נרגיש את בית החזה פרוס, פתוח, נינוח. את הכתפיים כמו מתרחקות מהאוזניים, בידיים יוצאות מהן מלמחות ומונחות באופן שאנחנו, שנוח לנו, שאנחנו רגילים להניח אותם בזמן מדיטציה. זה יכול להיות על הברכיים או כף ימין מעל כף יד שמאל, או כף שמאל מונחת מעל כף ימין. שאם מישהו רוצה לנסות, זאת הדרך שבה המורה שלי למה פלג'ו אמר שנכון לעשות לגבי נשים. המבנה האנרגטי של הנשים הוא לא זהה לזה של הגברים, ואז הוא ממליץ דווקא לשים את כף יד שמאל מעל כף ימין. הבטן רכה, מפרקי הירך משוחררים, מרגיש את מגע הרגליים במזרון או באדמה אם אתם יושבים על כיסא. ונרגיש עכשיו את כל הגוף הזה, החי, הער, כיחידה אחת. נרגיש את הנשימה. אפשר לנסות להרגיש אותה כאילו היא ממלאה את כל הגוף. גוף נושם. כל התאים שבו נושמים מתמלאים ומתרוקנים. כלי נושם. ישות נושמת. בבד אנחנו שומעים המון המון צלילים מבחוץ. והם לא מפריעים לנו. אנחנו עדים לכל מה שמתרחש מתוך מקום רחב ופתוח.
אני אפתח את העיניים. הנושא שנתמקד בו עכשיו הוא הארעיות. בגלל שאנחנו מדברים על המוות בשפה של זה, והמוות הוא אחד הביטויים של תופעה שהיא אמת קיומית, הארעיות. ואנחנו מנסים מה שיותר להקשיב ללימוד על הארעיות, להרהר ולחשוב עליו, ואולי פעם גם נצליח להפנים את התופעה הזאת שהיא אמת. הכל זמני, הכל משתנה כל הזמן. כדי שנוכל לחיות יותר טוב ולמות יותר טוב. כי כרגע, אם תחשבו, הארעיות היא איום עבורנו. אנחנו כל הזמן מנסים לאחז בדברים ולדאוג שהדברים ימשיכו להתקיים כמו שהם. קודם דיברנו על הזקנה, אחר כך נדבר על זה עוד קצת. הגוף הזה משתנה מרגע לרגע, מרגע שנולדנו עד הרגע שנמות. כל שנייה הוא משתנה, כמו שדוד אמר, כל התאים מתחלפים כל הזמן, בתוך 7 שנים כל תאי הגוף מתחלפים. לא נשאר כלום, תחשבו על זה, אנחנו מדברים על עצמנו כאותו אדם, אבל זה כבר לא הגוף הזה, כי כל התאים שלו התחלפו. ואנחנו עושים לעצמנו כל מיני ביטוחים על הרכב ועל החיים ועל הדירה ונגד שריפה ונגד רעידת אדמה, בריאות כמובן, כדי לקבל תחושת יציבות, כי הארעיות מאיימת עלינו. אז אנחנו מנסים בדרך הבודהיסטית להתחיל להרגיש נוח עם הארעיות הזאת. היא הדרך שלנו להיות מאושרים באמת, כי זה מה שאנחנו רוצים, אם זוכרים, להיות מאושרים באמת. לא סתם כיף כזה של כל מיני דברים שגם אותם אני אזכיר עוד מעט. משהו כזה בסיסי של הכל בסדר, שכל מה שיגיע יהיה בסדר. אם נוכל להפנים באמת את הארעיות, אז זאת יחד עם הריקוד, שתכף נקשר ביניהם, אז זה מה שיקרה, נגיע להארה. או לפחות לשחרור. אז אני רוצה להציג 4 מקומות שבהם יש התייחסות לארעיות בבודהיזם, כדי שנראה איך זה מגיע מכל מיני מקומות. הם מדברים על זה שוב ושוב ושוב, ומודדים על זה שוב ושוב ושוב, עד ששום דבר לא יפריע לנו. כי אנחנו כל כך נפנים את זה ש... הבד הזה הולך ומתקלה, שזה, אפילו שזה נראה הכי מוצק בעולם, זה הולך ומתקלה. האוהל המקסים הזה, הטיפי הזה, הוא לא יהיה איזה יום. הבעלים שלו, כדאי שהם יעשו מדיטציה על הארעיות. אז הפעם הראשונה שאנחנו יודעים על הדיבור על הארעיות, מופיע בשיעור הראשון של לימד בודה שקיימוני, שהוא על 4 האמיתות הנאצלים. מישהו לא מכיר את זה? ברוכות הבאות. תשמעו על זה הרבה אם תמשיכו לפגוש אותנו, או את אלה שדוברים על הדרמה. בודה שקיימוני, אני אגיד בקצרה, היה הנסיך סידהרטה. חי באחד מהארמונות שהיו בהודו לפני למעלה מ-2500 שנה, והוא... יצא לאיזשהו מסע שהוא הרגיש שבארמון שומרים עליו יותר מדי. אז הוא ביקש רשות מאבא שלו, ויצא לאיזה מסע לראות מה קורה מחוץ לארמון, ואז הוא פגש איש חולה, הוא פגש איש מזדקן, הוא פגש גופה, הוא פגש יוגי. הוא היה המום מהפגישות האלה, והוא התחיל להפנים את זה שיש סבל בעולם, והוא אמר, אני חייב להבין מה קורה. למה אנשים סובלים? ואז הוא נטש את אשתו ובנו, וכמובן את אביו, באישון לילה, כי אסור היה לו לעשות את זה, ויצא לחפש את התשובה לסבל. ואז אחרי שהוא עבר דרך של... שבה הוא עבר, למד עם מורים מאוד גדולים, ומורו זהו, אתה הגעת למעלה שלנו, אתה יכול להתחיל ללמד בדיוק כמונו, הוא עבר לדרך של סגפנות, ואז הוא אמר, זה לא זה,
אני עדיין לא מצאתי את התשובה. ואז הוא התיישב מתחת לעץ הבודי בבודגאיה, בהודו, ואמר, אני לא זז מפה עד שאני לא מבין. ואז הוא הבין. והוא אמר, מצאתי משהו שהוא עמוק מאוד, נשגב מאוד, מיוחד מאוד. אף אחד לא יבין אם אני אסביר. אף אחד לא יבין על מה אני מדבר. אני אלך ואני אשב בקצה היער, להישאר שם. קודם כל, סיטו רימפוצ'ה, שלמדתי איתו לאחרונה, אמר, הוא ישב בקצה היער, לא באמצע היער. כי בכל זאת, אם מישהו ירצה להגיע אליו, אז הוא לא צריך לחפש אותו בתוך היער. ואז לא רק, לפני שאנשים הגיעו אליו, הגיעו אליו כל מיני אלים מהמיתולוגיה ההודית, אמרו, אנחנו רואים מה קרה לך, אנחנו רואים לאן הגעת, מה הבנת, בוא תלמד. ואז הוא לא יכול לסרב, כי זה יכול לעזור לאנשים אם הם רוצים לשמוע אותו. והוא פגש את ארבעת החברים שהיו איתו בתקופת הסגפנות שלו, שבהתחלה כשהם ראו אותו מרחוק, הם אמרו, אנחנו לא מתקרבים לבן אדם הזה, הוא עזב אותנו, הוא לא רציני. אבל ברגע שהוא התקרב אליהם, הם ראו שהוא מקרין משהו שונה, משהו אחר. ואז הם קדו בפניו, ואז הם התיישבו בפארק הצבעים, והוא לימד. הוא לימד את ארבע המיתות הנאצלים, אני אזכיר אותן. האמת הראשונה, האמת של הסבל. האמת השנייה, האמת של הסיבות לסבל, מה גורם לנו לסבל. האמת השלישית, יש אפשרות לצאת מהסבל, זה לא חייב להיות ככה, כמו שאנחנו חיים. האמת הרביעית, מצאתי את הדרך, אתם מוזמנים לנסות. הראיות שייכת לאמת הראשונה. האמת של הסבל, שהיא, הסבל הוא תרגום לא כל כך טוב, קוראים לזה בסנסקריט דוקה. ויש שלוש רמות של סבל, של דוקה, שראשונה כולנו מכירים. הסבל של הגוף, כמו שכולם מכירים, הסבל של המחלה, הסבל של העייפות, הסבל של ההזדקנות, הסבל של המוות, והסבל הנפשי שכולנו מכירים. מישהו פגע בנו, לא קיבלנו את מה שרצינו, אנחנו מקבלים את מה שאנחנו לא רוצים, ביקורות, אכזבות, אנשים קרובים שנפרדים מאיתנו, קשיים בתוך עבודה, המון המון סבל נפשי בנוסף לסבל הפיזי. זה הרמה הראשונה של הדוקה שכולנו מכירים. הרמה השנייה קשורה לאריות, והיא מדברת על כל הדברים שנעים לנו, כיף לנו איתם. שאנחנו חושבים שהדברים האלה יביאו לנו את השמחה והאושר. אבל מה? הם משתנים. הם נגמרים, הם משתנים, הם מתפרקים, והם לא יכולים לספק את הצורך הפנימי העמוק שלנו לשלווה, לאושר, לסיפוק. אז אנחנו יכולים לקחת דוגמה, כמה דוגמאות כדי להמחיש את הסבל הזה, את הדוקה הזאת, כי זה ברמה יותר עדינה. כשאני אומרת כל הדברים שאנחנו אוהבים לעשות, אז מה זה הבודיזם הסגפני הזה? והבודיזם הוא לא סגפני, הוא לא פסימי. אמרנו, האמת הרביעית השלישית של הסבל, שהבודה לימד, זה שחרור מהסבל. אני אראה לכם אם אתם רוצים את הדרך להגיע לשם. אז בואו נתחיל עם דברים שאנחנו כולנו נורא נגישים. אוכל. אוכל מביא לנו שמחה, נכון? כל אחד יש איזה משהו שכשאנחנו חושבים עליו, ימיז. תמיד נהיה מוכנים אני לא יודעת, עוגת שוקולד טובה, אני לא יודעת מי מכן. שוקולד מריר עם פיסטוקים, אורז משהו. לא יודעת, אני לחם טוב, טרי, מלא, אבוקדו, מלח וצנוניות. אני הכי אוהבת. אבל תחשבו רגע, כל אחד לעצמו ולעצמה, מה איזה דבר גלידה, אני לא יודעת, שכזה, אז מה קורה כשאנחנו מתחילים לאכול את הדבר הנפלא הזה?
פרוסה ראשונה, יש. תענוג. ללחם הזה עם אבוקדו. פרוסה שנייה גם בסדר. עדיין טעים. תולי בגודל הפרוסה. פרוסה שלישית, או שאני לא אגמור אותה, או שכבר לא תהיה לי טעימה. קנה לי מעוגת שוקולד הכי טובה, או הגלידה, או אני לא יודעת מה אתם אוהבים, סלט ירקות עשיר, מבטים, אני לא יודעת מה כל אחד אוהב. אחרי כמות מסוימת שאנחנו אוכלים מהדבר הזה, זה מביא לשעת נפש, או לבחילה, או לכת בטן. זאת אומרת שמשהו השתנה, ובי, כי הגוף שלי לא יכול להכיל את זה יותר, בתודעה שלי, ואני מתחילה לסבול מהדבר הזה. זה לא יכול להביא אושר, זה הדבר שאנחנו אוהבים, שהוא מביא בסופו של דבר לסבל. וכך גם עם מוזיקה נגיד, כל הדברים שהחושים שלנו נהנים מהם. בטח רובנו אוהבים סוג מסוים של מוזיקה. קלאסית, או איזה שיר נורא יפה. שומעים פעם אחת, הנשמה מתרחבת. וואו, איזה יופי, בוכים אפילו. התרוממות רוח, סוויטה מספר 2, לחליל או לתזמורת של באך, חברים שאני אוהבת. בפעם השלישית זה בלתי אפשרי יותר, כמה אפשר לשמוע את המוזיקה שאנחנו הכי אוהבים. זה ממש מביא עצבנות, שקט, התודעה הולך למקומות אחרים, אי-שקט, התודעה הולך למקומות אחרים. אני צריכה לעשות משהו אחר, אני צריכה להפסיק את זה. וכן הלאה וכן הלאה, בטיול בטבע, בטבע, במשקעות, ביחסי מין. והמקום שהכי אנחנו מרגישים את זה, זה כדאי שנשים לב לזה, זה בקשרים בין אנשים, בזוגיות. אנחנו מתחתנים עם מישהו, עם מישהי, שזה משאת נפשנו, מפה החיים שלי יהיו גן עדן, מצאתי את המכסה בסיר. לא עובד, גם אם לא מתגרשים זה לא עובד ככה, כי משתנים. בת או בן הזוג משתנים, אנחנו משתנים, הצרכים משתנים. זה לא עובד יותר, וככל שאנחנו מכירים בזה יותר, אז יש לנו סיכוי דווקא לשמור על יחסים טובים. אני ממש, בגלל העיסוק בתחום הזה, כל פעם שאני מוזמנת לחתונה, אני רואה את השמחה הזאת, ואני אומרת, הלוואי והם יחזיקו מעמד הרבה זמן, הלוואי והם ילמדו איך להכיל את השינויים שהם יעברו. ואנשים היום לא כל כך אוהבים להתאמץ, קראתי שבישראל 45% מהזוגות הנישאים מתגרשים. המון. כי הם לא מוכנים לקבל את האחריות. ואת השינוי הם גם לא מוכנים להשקיע, כנראה. אז בקצרה, זאת האחריות כפי שמופיעה בהקשר של המיטות, ארבע מיטות, אבל אני אזכיר את הרמה העדינה ביותר של האחריות, יש שלוש, הראשונה זה סבל שאנחנו מכירים, השנייה זה השינוי, הרעיות. השלישית נקראת הסבל השרוי בכל. שרמה אחת להסביר אותה, או אופן מסוים להסביר אותה, זה להבין שעצם העובדה שיש לי גוף ויש לי תודעה כמו שיש לי, זה פוטנציאל לסבל. פשוט לקבל את זה, זה ככה. אופן אחר אפשר לראות, אפשר להגיד שזה חוסר הסיפוק העדין שמלווה אותנו כל הזמן כמעט, אם לא כל הזמן ממש. תמיד זה על יד, תמיד משהו חסר. תמיד צריך לעשות משהו כדי למלא, כדי לברוח בתחושת החוסר הזאת. שהיא קיימת שם כל הזמן בצורה מאוד מאוד עדינה, שאנחנו פוגשים אותה לפעמים בבוקר כשאנחנו קמים ושואלים מה אני עושה פה בעצם? מה החיים האלה? אבל לא רק,
זה יכול להופיע גם בסוף ארוחה, גם בקשרים, גם בעבודה שלנו. תחושה של אי-מיצוי. אז זו הוריות כפי שהיא מוזכרת בארבע האמיתות הנאצלים. הפעם השנייה שאני יכולה לציין זה בתרגולים של התרוואדה, הזרם הבסיסי הראשון של הבודיזם שקיים בבודיזם הדרומי, בסרי לנקה, בקמבודיה. הם מתרגלים שלושה דברים מרכזיים. אחד זה לראות את הסבל, יושבים, כן? לא, אף אחד לא מדבר. לימדו אותם, עכשיו יושבים ורואים את הסבל, איך הגוף והתודעה פוגשים את הדוקה. המדיטציה השנייה היא על הרעיות. איך הכל משתנה כל הזמן. שאת זה אנחנו נעשה עוד מעט. והמדיטציה השלישית היא על היעדר אני. רק כדי לסבר את האוזן, נושא בפני עצמו, אין אני. האני הזה הוא סיבה לסבל. אם אני רואה, מגלה בסוף שאין אני, אין מי שנעלב. אין מי שמתוסכל. גם אין מי שימות, דרך אגב, מבחינת התודעה. אספקט נוסף של הרעיות הוא בהקשר של הרעיקות. כמו שדוד אמר, הרעיקות זה התשובה, זה הדרך, הבנת הרעיקות היא הדרך להשגת עושר בר קיימא. זה הדבר המיוחד של הבודיזם. לאו דווקא התפילות, לאו דווקא הגשת המנחות, לאו דווקא היעדר העני, הרעיקות של כל התופעות. המשמעות של הרעיקות בקצרה, שוב, זה שהתופעות כולן הן לא קיימות, מצידן הן באופן מוצק וקבוע, כמו שאנחנו תופסים אותן. הן קיימות בתלות, באופן תלוי במה הן תלויות, בסיבות ובגורמים להן, בזה שהן נוצרו. כל דבר שנראה נוצר מסיבה, כלשהי החל מהמזרונים האלה והבית הזה והגוף שלנו שנוצר מחיבור של זרע וביצית ותודעה שהגיעה לשם, מלחמות נוצרות מסיבות מסוימות, לכל, הגשם נוצר מתנאים של מזג האוויר. זה הדבר הראשון שבהן כלויות כל התופעות. הדבר השני זה החלקים שלהם. הדף הזה מורכב גם מנייר וגם מהדפוס שיש עליו, וגם הנייר הזה מורכב מכל מיני אלמנטים, ותיך נתן יגיד שבדף הזה יש גם את השמש ואת העץ ואת חוטב העצים. הכל קיים בכל, והכל מורכב מחלקים. כל מה שאנחנו מסוגלים לקלוט בחושים, יש איזה סייג לזה שלא ניכנס אליו עכשיו. הכל מורכב מחלקים, ולכן הוא תלוי, הוא לא קיים בזכות עצמו. והדבר השלישי שבו תלוי כלויות התופעות, זה התווית שהתודעה שלנו שמה. תודעה לא רק שלנו, כל בעלי התודעה. הכלב, כשהוא רואה דף נייר, הוא לא יקרא לזה דף נייר, הוא יחשוב שזה משהו ש... יכול לעוף ברוח ואפשר אולי זה רך יותר ואני אניח עליו את הכף יד שלי אם אני כלב. עם חתולים זה נורא בולב למי שיש. מתיישבו במקום הכי נוח, כולל הטקסט שאני מתרגלת אותו עכשיו, שבשבילי הוא משהו מסוים מאוד, בשביל החתול זה עוד משהו לשבת עליו, קצת יותר רך מהקרית או מהמזרון. נותנים הרבה פעמים דוגמה את המים. לאנשים, לבני אדם, המים הם מקור חיים, אנחנו עצמאים, אנחנו שותים מים, אנחנו לא יכולים להתקיים בלי מים. לדגים זה כמו בשבילנו אוויר, הם שוחים בתוך זה. יש ישויות שנקראות חיות רעבות, שהם יצורים שחיים בעולם קיום מסוים, שתמיד הם יהיו רעבים והם לא יכולים לאכול את מה שנמצא
לפניהם, בשבילהם המים יהיה אש, הם לא יוכלו לשתות. אז, וכמובן, אם אנחנו ניקח אנשים שהם לא שייכים לתרבות שלנו ונביא אותם לפה, אז הם לא ידעו מה לעשות עם כל הדברים, אם הם חיים בג'ונגל למשל. כל התופעות הן תלויות גם במי שרואה אותן. וזה נורא חשוב, כי אנחנו יכולים לטפל באופן שבו אנחנו רואים דברים, ובמכוון לראות אותם אחרת, כדי להתקרב לאושר, וכאן אנחנו חוזרים אל הריקות. אם אני אראה את כל התופעות כריקות, מקיום עצמי, משתנות ללא הרף, אז יהיה לי פחות היקשרות לאוטו החדש שקנינו ולמחורת קיבל שריטה. כן, זה יכול מאוד להציב, לפלאפון שאנחנו כל כך תלויים בו ויום אחד הלך לאיבוד, או אחד הנכדים שיחק בזה ושינה לי את כל הזאת. וכמובן, הגוף שלנו והתודעה שלנו, הגוף הזה שמשתנה כל הזמן, אם אני סוף סוף אפנים את הארעיות שלו ואראה את זה שהוא לא מה שאני חושבת, הוא לא מוצק, הוא לא קיים בזכות עצמו. אם אני לוקחת את עצמי, אז הסיבה שאני קיימת זה בזכות אבא ואמא שלי, והתודעה שבחרה להיכנס לרחם של אמא, החלקים שמרכיבים אותי, שזה גוף ותודעה על חלקיהם השונים, והתביא, ליאור, אתם אמרתם, כאילו, ככה הרואים שלי החליטו, זה אני. אבל אם אני אבין את זה שזה חלקים, וזה מורכב, וזה משתנה, אז יהיה לי פחות היקשרות בדבר הזה. ונקודת מבט נוספת, שפה אני ארחיב טיפה יותר, לגבי ההריות, כשהיא מופיעה בהקשר של ארבעת החותמים, מה שנקרא. ארבעת חותם זה כמו חותם של המלך, שיש לו חותם שאומר, זה אני כתבתי, טאפ, שם את החותם. או חותמת, כאילו, של הטבעת שלו. זה ארבע אמיתות או השקפות שדונטר קנצר עם קודשי אומר שמי שמקבל אותן הוא בודיסט, אפילו אם הוא לא שמע על הבודה. ולפעמים קוראים להם ארבע פילרס, איך קוראים לזה? עוד? איך? נכון, יש עוד בעברית. עובדי יסוד. לא, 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 לא תרגום לפילרס, אלא לא משנה. ארבעת החותמים טוב לנו גם. עכשיו זה יציג לי שאני זוכרת, לא נורא. אז הראשון אומר, כל התופעות המורכבות הן ארעיות. תכף אנחנו נתרכז בזה. קודם כל אני אזכיר את ארבעתן, ואז אנחנו נלך לראשונה. זה התחום שלנו היום. החותם השני אומר, כל הרגשות הנגועות מביאות, הנגועים מביאים לסבל. הרגשות הנגועים זה אלה שתופסים את האני כמוצג, את התופעות כמוצג, מבוססות על הבערות שלנו, על אי הידע שלנו, איך הדברים קיימים באמת. נגועים, נגועים מוכתמים, נגועים באי הידיעה של איך הדברים קיימים באמת. אז זו התפיסה שלי את האני, את עצמי, התפיסה שלי את התופעות, כאילו הן קיימות כמו שהן קבועות עם השם שאני שם עליהן. אז כל אלה מובילים לסבל. והשלישי אומר, כל התופעות ריקות מקיום עצמאי, קיום עצמי. הריקות שאותה הזכרתי לפני רגע, היא מופיעה גם פה בתור חותם של הבודיזם. והרביעי, נירוונה היא מעבר לכל מושגיות, נירוונה היא שלווה. נירוונה זה הפוך לסמסרה.
סמסרה, זה הדרך שבה אנחנו רואים את המציאות, והיבט נוסף שלה זה הלידות והמיתות, הלידות והמיתות שחוזרות על עצמם לפי ההשקפה הבודיסטית שוב ושוב ושוב ושוב, עד שאולי נלמד לעצור את זה. נדבר על זה לא מעט הערב בהקשר של מה קורה בזמן המוות, למה כל כך מדברים על המוות בבודיזם, בעיקר הוואג'ריאנה, אבל כי זאת הזדמנות, לא רק כדי לעזוב את החיים בשקט ובטוב, זאת הזדמנות להשתחרר. אז אנחנו חוזרים לחותם הראשון. כל התופעות המורכבות הן עריות. כל התופעות המורכבות זה כל מה שאני אקח פה עכשיו ואסתכל עליהן. זה השעון, זה הדף, זה הבית הזה, זה אני, זה אתם, אנחנו זמניים. ובהקשר הזה, אנחנו נאמר שכל מה שהתחבר יתפרק, כל מה שנפגש ייפרד, כל מי שנולד ימות. זה ההדגש של החותם הראשון הזה, של כל התופעות המורכבות עם הראיות. אז כל מה שהתחבר יתפרק. אז יכולים להסתכל סביבנו על המבנה הזה, על המזרון, על המסך הזה. כל דבר שניקח, אנחנו פה יודעים גם מהניסיון שלנו. לצערנו יש פלסטיקים שזה לוקח להם הרבה הרבה זמן, אבל גם אלה לוקח מאות שנים, אבל גם הם מתפרקים בסוף. מה לא נכון? רק ל... אבל נשארים ככה particles, like very small ones. החומר עצמו, מה אנחנו יוצרים כפלסטיק, הולך להישאר כפלסטיק בעולם, רק מאוד מפורק. אוקיי, אז זה צריך, זה צריך להבין מבחינת הבודיזם, אם לא, אם זה לא מתפרק עוד לחלק, אם החלקים הכי קטנים שאת מדברת עליהם, הם גם לא יתפרקו בעוד מיליון שנה אפילו לחלקים, כי זה מה שהבודה הבין. וגם האטום, כשמדברים, הוא גם... האטום, אנחנו מדברים על זה שגם הוא מתחלק לחלקים, ויש ניתוח שלם כשמדברים על הריקות, איך גם האטום מתחלק לחלקים. זאת אומרת, הכל מתחלק לחלקים, ובגלל זה הכל התפרק. ואנחנו לומדים על המוות, אז מדובר בדבר הזה. עכשיו, אני מדבר על עצמי, אולי אתם... אני מורכבת מתודעה, קודם כל, החלקים בגדול, אני מורכבת משני חלקים. מחלק של החומר, הגוף, והחלק של התודעה. אז קודם כל, בתוך... בגלל שזה שני חלקים, הם ייפרדו, זה מה שקורה בזמן המוות. הגוף הולך למקום אחד, התודעה הולכת למקום אחר. ואנחנו אומרים שזה חומרים מאוד שונים, שני אפשר לקרוא לתודעה חומר. זה דברים, זה תופעות מאוד שונות. הגוף נוצר, כמו שאמרתי, מהחיבור של הביצית והזרע. התודעה הגיעה מחיי הקודמים. שהגיעו מחיי שלפני זה, שהגיעו מאין סוף גלגולי חיים. אבל גם הגוף עצמו מורכב מחלקים. אז גם זה יתפרק. ופה אני נדבר על זה יותר בעריכות היום בערב, אבל אני אזכיר את זה גם עכשיו, כי טוב לשמוע את זה כמה פעמים. אנחנו, כמו כל תופעה אחרת, אנחנו מורכבים מחמשת האלמנטים שקיימים בטבע, שזה לפי הגישה הבודיסטית. אדמה, מים, אש, אוויר וחלב. אני יודעת שאצל הסינים יש גם עץ ומתכת. כבודם במקומם מונח, אנחנו לומדים עכשיו את הדרך הבודיסטית. אז אנחנו, הגוף שלנו, מורכב מחמשת האלמנטים האלה,
האדמה, זה היסוד הזה שמרכיב את כל החלקים הקשיחים שלנו, שאפשר לגעת ולהרגיש אותם, שזה הבשר והעצמות ומה שעוטף עברים פנימיים. והמים זה אדם כמובן, וכל מים יש בכל התאים בגוף גם, אז כל המקומות שבהם יש מים, יש נוזלים, זה החלק של יסוד המים שנמצא בגוף שלנו. יסוד האש זה החום של הגוף שלנו. יסוד האוויר זה הריאות ומערכת הנשימה. יסוד החלל מתחבר לתודעה. אני רק אזכיר שלפי הגישה הזאת הכל מורכב מחבשת האלמנטים, רק היחסים בין המרכיבים השונים הם שונים בעץ ושונים במים ושונים באש וכו'. עכשיו דיברתי על החלקים השונים של הגוף שלי ושהם יתפרקו זה אחר זה בתהליך המוות, אבל גם התודעה. התודעה זה לא דבר אחד, קודם כל זה רצף שמשתנה כל הזמן, ויש לה, אני נכנסת פה למשהו שלא רציתי, אני אזכיר את זה ונפרט את זה אחר כך, היא מורכבת מ... לא. התודעה מורכבת בכל מיני אספקטים מרכיבים של רגשות, של תפיסות, של הבנות, אחר כך נדבר על הרמות השונות. אז גם היא תתפרק. הדבר השני שנאמר בקשר לזה שכל התופעות, כן, למה לא אומרים כל התופעות? למה צריך את המילה מורכבות? הרי כל התופעות, יופי, כן, כי יש תופעה אחת מורכבת, תופעה אחת שהיא לא מורכבת, חלל מסוג מסוים שאנחנו לא ניכנס אליו עכשיו, אבל יפה ששמת לב. אבל הבודהיסטים הם כאלה מדקדקים, כאילו צריך להיות בדיוק בדיוק, אז זה כל התופעות המורכבות. אבל זה כל התופעות, את החלל הזה שהוא לא מורכב, אנחנו לא יכולים לקלוט בחושים, אז קל להבין אם כל מה שאני יכולה לקלוט בחושים, זה תופעות מורכבות. ואז לכן הם יתפרקו. ואז ובי, הבודיסטווה ימות, או ימות בשליטה, והוא יבחר איך להיוולד. הוא לא ימות בהשפעת הקרמה והרגשות. לא דמות עצמה, האיכות הזאת. האיכות הזאת היא בעצם קיימת. אני לוקחת את זה למקום יותר רחב, שאני לא יודעת ואני אשיח לענות עליו, לא הבודיסטווה, אלא הדרמה קיה, שזה תודעת הבודה. לא שמעתי אף פעם שדובר בזה, אבל זה לא תודעה מורכבת. זה לא תופעה מורכבת. ולכן באמת היא לא מתפרקת ואין בה סבל. ממש באמת עכשיו פעם בשנה שאני חושבת, אני אף פעם לא שמעתי שדובר בדרמה קיה. זה משמעות השחרור. נכון, כן. אבל טוב, גם דרמה קיה אי אפשר לקלוט בחושים. כן, זה מסדר אותנו. דרמה קיה זה התודעה של הבודה, אוקיי? היא לא מתחילה, היא לא נגמרת, והיא לא... לא, אנחנו לא יכולים לקלוט אותה, והיא לא מתפרקת. מה שחשוב, גם שהתודעה משתנה בזמן, וגם היא מתפרקת, כן, אנחנו נגיד, זהו, בדיוק, לרמות השונות של התודעה, אני כמעט אמרתי את זה עכשיו, אמרתי לא, זה לא שייך אחר כך. אני רק הזכרתי את זה שהתודעה היא באמת משתנה כל הזמן, ויש לה כמה מרכיבים, כמה אלמנטים שמרכיבים אותה. כמו זיכרון, כמו היכולת שלי להבחין, כמו נעים לי, לא נעים לי. כל מיני אספקטים שלה. אז אלה יתפרקו בזמן המוות. הדבר השני שנאמר, כל מי שנפגש ייפרד, ואמרתי לכם מה קורה לי בזמן של חתונה, ותחשבו על זה. קודם כל כמובן, אנחנו נפגשנו פה היום, בסוף היום ניפרד.
ניפגש מחר שוב בסוף היום להיפרד. תחשבו על כמה חברים טובים היו לכם ושנפרדתם מכל מיני סיבות. תחשבו על חברויות טובות, זוגיות טובה, עד שהפסיקה להיות טובה וזה נפרד. שלא לדבר על המוות. שאם יש קשר של חברות או של זוגיות מסוימת ואחד מבני הזוג מת, אז זה פרידה. ושלא לדבר על הפרידה מחפצים שאנחנו אוהבים אותם. למי מאיתנו אין החפצים שכשהולכים לאיבוד, אוי ובוי. אנחנו קשורים לכל מיני דברים שאנחנו חושבים שמביאים לנו, שמביאים לנו שמחה ואושר ומופכים להיות חלק מאיתנו ולא יכולים להיפרד, קשה לנו מאוד להיפרד מתנאים מסוימים. והאחרון זה כל מי שנולד ימות. שזה קשה. שזה קשה. ג'ון זרקן, זה רימפוצ'ה, שאני הזכרתי אותו כבר, זה שכתב את הספר על מה עושה אותך לא בודיסט, על ארבעת החותמים, אמר שכשתינוק נולד, הוא מקבל תעודת לידה, נכון? הוא צריך לקבל גם תעודת מוות. על היוסטו, זה ממש... זה קשה לחשוב על זה. כשתינוק... אני חייב להתרגש מזה. כשתינוק נולד, האם אנחנו יכולים להביא בחשבון שהוא ימות? הדבר הנפלא הזה, הילד שלנו, הנכד שלנו. זאת אמת. אנחנו לא מסוגלים להביא את זה בחשבון, זה נורא קשה. יותר נוח להתאמן על אמא ואבא וסבתא וסבא, כי הם גדולים מאיתנו וזה יותר טבעי. עדיין, כמה זה קשה כשאמא מתה בכל גיל. אבא, אחים, אחיות. אני מדבר על ילדים, כמובן, אפילו אם לא ילדים שלנו, כשמתים צעירים זה נורא קשה. אבל כמו שדוד אמר, כל מי שנולד ימות, ואנחנו לא יודעים מתי. זה אבודה. מה? זה אבודה. אבודה, כן. דוד הרשה לעצמו להגיד את דברי אבודה. וזה משהו שיכול, זה אחד הדברים שיכולים לעזור לנו לקבל בצורה יותר נינוחה את עובדת המוות של אנשים קרובים אלינו. זה לא אומר, זה מאוד חשוב להגיד, שזה לא אומר שזה לא עצוב. זה לא אומר שזה לא קשה. גם הדלאי לאמה, כשאימא שלו נפטרה, אמר שהיה לה נורא קשה. אבל יש משהו שיכול להכיל את זה, וזה ההבנה שאין מנוס מהמוות. זהו. זה יקרה. ואני רוצה להזכיר גם עוד מקום שמזכירים את הרעיות והמוות, וזה מה שנקרא ארבע, בבודיזם כל מה סופרים, ארבע, שמונה, כאלה, זה עוזר לזכור. נקרא ארבע המחשבות משנות התודעה. הן מתות את התודעה לכיוון הדרמה והתרגול. והן נקראים, הן נקראות... תרגולים מקדימים, כי זה לא רק מחשבה, זה עושים על זה מדיטציה. כל מה שאני אומרת עכשיו זה לא רק תיאוריה, זה דברים שמתחיל למדות עליהם כדי שהם יופנמו. אז ארבע המחשבות האלה הם הראשונה לידת האדם יקרת הערך והנדירה שלנו. אנחנו פה בלי יוצא מן הכלל, כל אחד ואחד מאיתנו יש לנו את מה שנקרא לידת האדם הנדירה ולקראת הערך. נולדנו כבני אדם, נולדנו עם חושים בריאים של אינטליגנציה, של הקשבה ושל הבנה. אנחנו יכולים לשמוע, אנחנו יכולים לקרוא, אנחנו יכולים לראות. יש לנו, כמו שדוד הזכיר קודם, יש לנו את הפנאי ואת האפשרות לבוא לפה ולהתרגל.
הדרמה נגישה לנו, זה לא קיים בכל מקום בעולם, גם בבני אדם. אנחנו לא צריכים לעבוד בפרנסתנו מבוקר עד ערב. הדבר האחרון זה שמעניין אותנו בכלל, להקשיב וללמוד ולהתרגל את זה. כי הרבה מאוד אנשים שבשבילם התנאים האלה שהזכרתי עד עכשיו קיימים, אבל מי מעניין אותו לבלות שבת ולדבר על המוות? או על ארבע מיטות הנאצלים, או על כל נושא אחר שהבודה לימד, לא הרבה. או אפילו דרכים רוחניות אחרות, לא הרבה אנשים. אז זכינו. ויש משל מאוד מאוד יפה שממחיש כמה זה נדיר המצב הזה שלנו. אז אומרים שבאוקיינוס גדול ועמוק חי בקרקעית הים צב ים עיוור. על גבי על פני המים מונח חישוק בגודל שגדול אפילו. פעם במאה שנה צב הים הזה עולה לפני המים. הסיכוי שלו להשחיל את הראש שלו לחישוק הזה, לטבעת הזאת, זה הסיכוי שלנו להיוולד בלידת אדם לקראת ערך. הסיכוי שלנו, נגיד, בחיים הבאים. עכשיו נולדנו בזכות קרמה מדהימה שעשינו בחיים קודמים. הסיכוי שלנו להיוולד שוב בתנאים האלה הוא כמו הסיכוי של אותו צב להשחיל את הראש דווקא, והוא עיוור, דווקא דרך החישוק הזה. כי פעם במאה שנה הוא מרים את הראש. ואפשר לחשוב שזה לא מוגזם אם חושבים על כל... כמה יצורים חשים יש חוץ מבני האדם אפילו. כמה חרקים, כמה זוחלים, כמה חיים בתוך המים, כמה מעופפים. בני האדם זה פסיק, ואז אנחנו, עוד בתוך בני האדם יש לנו את הלידה הנדירה הזאת. המחשבה, אז הלידה... המחשבה הראשונה שמשנה את התודעה זה לידת האדם לקראת הערך, ומיד באה המחשבה השנייה, הרעיות והמוות. מי יודע מתי זה ייגמר? זה ייגמר, אבל אנחנו לא יודעים מתי. וזה לא ייגמר רק על ידי המוות, אלא זה יכול להיגמר ולהסתיים או לעצר בגלל כל מיני דברים אחרים. אני נהיית חולה, יש תקופות שאני חייבת לעשות דברים אחרים ואני לא יכולה לתרגל, נגיד, אסור שזה יקרה. יש פתאום יכול להיות משטר שאוסר על לימוד דרמה. מספיק, נשאלה, לא אנחנו, שלא יקרה. אי אפשר לדעת, זה קורה במדינות רבות שאסור, בטיבט, ארץ הבודיזם, סין כבשה את טיבט, זהו. עכשיו זה חוזר במידה רבה, אבל הבודיזם דוקה בטיבט. למה דלאי לאמה חי בהודו? כי הוא ברח בזמן הכיבוש הסיני, כי נשמידו מנזרים, הרגו נזירים, ואסרו להחזיק תמונה של דלאי לאמה. אבל גם דברים שקשורים, אני מזכירה לכם, אנחנו מדברים על דברים שיכולים... יכולים לשנות את התנאים האלה שלנו, של תרגול ולימוד. מספיק שמישהו קרוב לנו יהיה חולה, ונקדיש את כל זמננו לטיפול בו. זאת אומרת, יש הרבה דברים שיכולים לקרות שיעצרו את האפשרות שלי להמשיך לתרגל וללמוד. אז עכשיו זה הזמן. וכל זמן שמחר אני אקום והכל יהיה בסדר, אז מחר זה גם הזמן. אז לא נשכח את זה. זאת המחשבה השנייה שמשנה את התודעה לכיוון הדרמה. המחשבה השלישית היא הקרמה. אם אנחנו מדברים על זה שאנחנו נמות, אז אני צריכה לדאוג לחיים הבאים, שהלידה הבאה תהיה טובה, ומה שיקבע את לידתי הטובה
גם כמובן כל מיני תרגולים שלי, אבל קודם כל שאני אעשה מעשים ראויים כדי שאני לא אבלד בעולמות קיום נמוכים מלאי סבל יותר מבני האדם. לא ניכנס לזה עכשיו, אני חושב דוד מדבר על זה, לא? הרבה. יופי. וגם על המצבי תודעה שלנו. זאת אומרת, מה שיקבע את לידתנו הבאה זה הקרמה שלנו ומצב התודעה בזמן המוות. אם אנחנו נכעס, מבועסים, אז הרגע של הכעס יוביל אותנו למדור קיום, עולם קיום נמוך ומלא סבל. אם אנחנו נמות בתודעה של בודיצ'יטה, של אהבה, וכל מה שאני עושה זה בשביל להביא תועלת לאחרים, אז יש לי סיכוי, אני זזה כדי לראות אותך. יש לנו סיכוי אפילו לא להיוולד עוד. תלוי כמה התודעה שלנו יכולה להחזיק את המוטיבציה של בודיצ'יטה. סליחה, אני אחזור. לולה, אולי את יכולה לזוז טיפה שמאלה. זה בגללי? לא, זה לא בגללך, זה כל התנאים, זה לא את. לא, אני... רגע, כי האדם לא טוב, אני מרגישה קרובה מדי. לא, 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 ככה. עכשיו את נשמי. לא, תרגישי נוח, הכל בסדר, באמת. אנחנו עושים ככה, אנחנו רואים אחת את השנייה, רואות אחת את השנייה. המחשבה האחרונה שמתה את התודעה לכיוון הדרמה היא החסרונות של סמסרה. בכל עולמות הקיום, מהנמוכים והנוראים ביותר, עד לעולמות של האלים, שזה כאילו נורא נורא טוב, תמיד יש סבל. אנחנו לא רוצים להיוולד שוב, אנחנו רוצים לעשות הכל כדי, לפחות לא להיוולד שוב, אם לא לדעת איך לחזור למקום הכי נכון בשבילנו לחזור. אז זה ארבע המחשבות משנות התודעה שהן תרגולים מכינים לתרגולים גבוהים יותר בוודריאנה. וכשיש תרגול קבוע שייך לוודריאנה, אני אסביר בערב מה זה, כל יום אתה אומר את זה. מי שמכיר את ה... מי שהשתתף במדיטציות בוקר, אז אני חוזרת ואומרת, וחוזרת את זה ואומרת, כי זה תרגול. מה? ארבע מחשבות. משנות התודעה. לידת האדם לקראת הערך, האריות במוות, אז הקרמה וחסרונות הסמסרה. מה זה האחרון? החסרונות שבמדורי החיים, בעולמות הקיום, שדוד ידבר עליהם. סמסרה, זה, אמרתי קודם, זה, שזה התודעה הזאת שלנו שהיא מביאה לסבל, והיא כוללת גם את העובדה שאנחנו נולדים ומתים ונולדים ומתים. עכשיו אני אזרוק משהו שהוא הרבה לפני הזמן, אבל אם כבר אני אומרת סמסרה, אז אני חייבת להגיד שיש את הנירוונה, שזה כבר אמרתי קודם, בקשר של ארבע הפילרס, החותמים, תודה. אז זה הפוך, זה הנירוון הזה כאילו מצב של שחרור ושל עושר, ואם אנחנו נתרגל טוב בדרך הוודריאנה, אז נראה שסמסרה ונירוונה הם אחד. כל התודעה, כל זה איך אנחנו רואים את הדברים. ותשימו בצד, יום אחד אני מקווה שתרחיבו בעניין הזה. דיברנו על כל הקשיים של הארעיות, אבל הארעיות זה גם דבר נפלא. אי אפשר שלא להגיד שהארעיות היא המפתח לשינוי וצמיחה. הארעיות היא גם כשלא טוב, שקשה, כשסובלים. אם אנחנו יכולים להזכיר לעצמנו זה זמני, זה ארעי, איזה הקלה וכמה זה קשה
כשאנחנו סובלים, כשאנחנו אפילו עם שפעת. אנחנו כל כך נכנסים לתוך הכאב, ואוי, כמה אני מסכנה. במקום להזכיר לעצמי, רגע, אני יכולה להזכיר לעצמי כמה דברים, כן? שהגוף סיבה לסבל, שהמחלה היא חלק מהקיום שלנו, אבל גם שזה יעבור, זה ישתנה לפחות. גם זה יעבור. יש לי חבר שכשאני פוגשת אותו ברחוב ואני שואל אותי מה שלומי ואני אומרת בסדר, אז הוא אומר לי גם זה יעבור. שזה גם נכון. אבל אנחנו מדברים עכשיו על הצד על זה שכשיש קושי אז זה עובר. ואם נחשוב על שזה, שההשתנות והרעיות היא בסיס קיומי, אז נחשוב על זה שאנחנו שותלים זרע של פרח. יש זרע, יש לו צורה מסוימת, אנחנו שמים אותו באדמה, את הזרע, ומהרגע ששמנו אותו באדמה ויש לו את התנאים המתאימים של מים, של זבל, של חום מסוים, אדמה, הוא מתחיל להתפרק, הוא מתחיל להשתנות. וממנו יצא גבעול, וממנו יצא פרח. זאת אומרת, יש פה דבר נפלא של השינוי שהוא ביטוי של הארעיות. ובואו נחשוב על התודעה שלנו. אם היא לא הייתה משתנה, אז לא היינו יכולים ללמוד, ולא היינו יכולים להשתנות ולעשות את מה שאנחנו עושים ברגע הזה, ולשנות את העמדה שלנו כלפי המוות, כי היינו בפיקסציה. זהו, זה ככה, מוות מפחיד. לא רוצה למות. אבל התודעה שלנו היא כן יכולה להשתנות, היא הרעית. ובזכות זה אנחנו יכולים לצמוח וללמד את עצמנו דברים אחרים שיקרבו אותנו לאושר. יש משהו, זה שיר קטן של עומר קיים, זה בדגש של הפרידה, אבל זה, דיברנו קודם, כל מה שנפגש ייפרד. אז אם אנחנו יכולים להפנים את זה ולהבין שזה חלק מכל הטבע, אז אנחנו יכולים לזרום עם זה ולהרגיש את האמת שבדבר. אז הוא אומר, ויפרד האור מהשמש נברא הבוקר, ויפרד הפרח מהעץ נברא הפרי, ויפרד העד מהמים נברא המטר. כל החיים פרידה הם, ולמה נראה אותה שנינו? ולמה? נראה, למה נפחד? נראה, נון יוד ראש א', מיראה, ממורה. כי הוא מדבר פה על הצמיחה והשינוי, ואם אנחנו חלק מזה, אז גם אנחנו נפרדים, וזה איזשהו שינוי. מה? עומר קיים. ועוד משהו, איזה טקסט יפה שמתאר, אני חושבת שלא התפסתי אותו, אבל אני אתאר לכם מה הוא אומר, שהוא מסביר את זה שבעצם הרעיות והשינוי מדברים על זה שאין סוף, זה לא סוף, גם החיים זה לא סוף, זה טרנספורמציה. וזה, מי שמפחד מהסוף בעניין המוות, אני חושבת שזה יכול לעזור להבין שהגוף שלי יתפרק ויהיה מזון לחרקים ולעץ. זה נעים לחשוב על זה, לא? כאילו, אני, לא, לי, אוקיי, לא לכולם, אוקיי, אני מקבלת, לא לכולם. שזה דבר נורא חשוב להזכיר, שום דבר שאני אומר לא לכולם. אבל אם אנחנו באים לפה ומנסים לראות דברים טיפה אחרת, אפשר לבדוק את זה. אם אני, דרך אגב, יש תרגול בודיסטי יפה נורא שנקרא צ'ל, שעושים אותו עם תוף ופעמון, ובו אני מתרגלת לתת את הגוף שלי אחרי שאני מתה לכולם,
לחיות ולכל בני אדם ולמורים. התודעה יוצאת מהגוף בתרגול, יוצאת מהגוף, ואז היא חותכת, הגוף שלי מת, כן, הוא לא חיה, חותכת אותו לחתיכות, שמה בקערה מאוד מאוד גדולה, מדליקים אש מתחת, זה מטהר את כל החלקים של הגוף שלי, יש תרגולים שמתארים את כל החלקים גם. ואני מזמינה, מי רוצה לבוא, אחרי שזה מתואר, מי רוצה לבוא לאכול, זה יביא אתכם ליערה. זה שובר את כל המוסכמות, זה כזה... קשוח. אז מבחינה זאת, זה דווקא חבל ששורפים את המתים. חלק שורפים, חלק בטיבט, כשאין עצים לשריפה, אז הם מפרקים את הגופות ונותנים להן שרים. וגם כששורפים, אז הגוף נפרד לאלמנטים השונים של הטבע, זה רק לא אוכל. איפה יחזור לאדמה, יהפוך להיות חלק מהאדמה. שום יותר לא הולך לאיבוד. אז הטקסט הזה שרציתי לספר לכם עליו, הקטע של טרנספורמציה ומעבר, אומר שמוות זה כמו שאני עומדת על שפת הים, ויש ספינה שהיא הייתה קודם על ידי, על שפת הים, והיא מפליגה. עד שהיא נעלמת. ואני לא אראה אותה יותר, אבל מישהו שם בצד מעבר לכדור הארץ, שהוא עגול, שאני לא יכולה לראות אותו, מחכה לה, לסירה הזאת. זה טקסט שדרך אגב, יצא לי להקריא אותו בלוויה של אמא שלי. ואז לפני כמה שבועות ניגשה אליי בת אחיינית שלי ואמרה, לא מבינה איך הטקסט הזה עזר לי. להבין שסבתא, מישהו מקבל אותה באיזשהו מקום, היא עוברת טרנספורמציה ותעבור למקום אחר. אני רוצה להזכיר עוד משהו בהקשר הזה של הקרמה וההיוולדות מחדש, שאולי יש מאיתנו שלא מאמינים בזה או לא מקבלים את זה, זה בסדר, אבל יודע למה אומר אולי זה נכון, אולי זה נכון, אז בוא ננסה להתכונן לזה כאילו זאת אפשרות, כדי שאם במקרה זה קורה כך כמו שמתארים בבודיזם הטיבטי, שעוד לא תיארתי את זה, אני עושה בערב, בשיעור האחרון, אולי זה כך, ואז נהיה מוכנים. אז שנשמע על זה. שנשמע. כמו שאנחנו יוצאים לאיזשהו מסע, ואנחנו, יש לנו ספר שמראה לנו את המפה, ואיפה כדאי לישון, ואיפה כדאי לאכול. או שנשתמש בזה או שלא, אבל קראנו, אנחנו מוכנים. אבל גם ליאון, אני חושב על המשמעות של לתרגל ראיות, גם אם אתה לא מאמין. ראיות לגמרי. כל מה שדיברנו עכשיו, נכון, תודה נטע. הראיות היא עוזרת לנו לחיות את החיים בלי קשר למוות בכלל. כי זו אמת שאנחנו רואים, אנחנו רק לא מפנימים. אם חזרנו לזה, אז יש הראיות שאנחנו יכולים לראות את הראיות הגסה. אני אקח את השעון הזה ואני אעיף אותו על הרצפה, אז יש לי שער שהוא יתפרק. אבל הראיות העדינה זה שבכל רגע ורגע השעון הזה מתפרק. אז להבין שזה מה שקורה לנו ולכל הסובבים אותנו, כל הזמן יש שינוי, כל הזמן יש שינוי. ואז אני מגיעה למשהו שפמה צ'ודרון אומרת שזה, שוב בעיניי, אולי יש כאלה שזה יבהיל אותם, שזה נורא יפה. היא אומרת שהבנת הראיות והוויתור על הביטחון היא כמו שאנחנו צונחים ממטוס ללא מצנח, כשהחדשות הטובות הן שאין קרקע להתרסק עליה. בעיניי זה אדיר, כי אם מנסים להרגיש את זה, זה ויתור על הביטחון שאיננו,
אין לנו ביטחון בחיים, אין לנו שום דבר באמת בטוח בחיים. ואם נצליח לוותר על זה ולשחרר את הצורך שלנו לאחז ולדאוג לזה שיהיה לי ביטחון, אז זה השחרור. זה להיות במרחב אינסופי בלי להתרסק, כי אין על מה להתרסק. זה להיות במרחב אינסופי של חופש, שלא יכולה להגיד שאני שם, אבל אני מרגישה את הפוטנציאל של הדבר הזה, להיות בשחרור מביטחון, החופש הזה. אולי פסוק קטן לי עוד משהו שמספיד במדיטציה. קטע קטן מתוך הספר שלה, כשהדברים מתפרקים, שנמצא שם, אתם יכולים לעיין. החיים הם מורה טוב וחבר טוב. הדברים משתנים תמיד, אם רק נוכל לראות זאת. דבר לא מסתכם באופן שאנחנו אוהבים לחלום עליו. לעולם לא. שלב הביניים, הלא מאוזן במקצת, הוא מצב אידיאלי, מצב שבו איננו נתפסים, ואנחנו יכולים לפתוח את הלב ואת התודעה שלנו אל מעבר לגבולותיהם. ואז מקום אחר, היא אומרת, במקום שאנחנו מרגישים את לפעמים מרגישים את הערעיות, שמשהו שנשבר, היא מספרת על הרגע שבו הבעל שלה הודיע לה שהוא עוזב אותה. איך זה היה שוק כזה, ואיך היא צמחה משם. אז היא אומרת, להישאר עם הרעיות הזאת, עם לב שבור, עם בטן מקרקשת, עם תחושת חוסר האונים והרצון להתנקם. זהו הנתיב להתעוררות אמיתית. דבקות בחוסר הוודאות, פיתוח המיומנות, להירגע בעיצומו של הכאוס, עמידה איתנה בפני החרדה, זהו הנתיב הרוחני. זאת אומרת, לא לפחד כשקורים רגעים כאלה של קושי, להיות שם, לקבל את זה. ואז זה יכול להיות כמו נפילה ממטוס בלי מצנח, אבל המחשבה הזאת שנותנת לדברים להיות פותחת, מסלקת את הקרקע מתחת, ואז אנחנו נפתחים. אולי במי שאנחנו באמת. דבר אחרון לפני המדיטציה על הרעיות והמוות, זה חמש התזכורות של תיך נתן. שתיך נתן, מורה וייטנאמי שנפטר, שהקים, הוא התפרסם מאוד בתקופת מלחמת וייטנאם, נודע גם בוייטנאם וגם בארצות הברית, הקים מרכז שנקרא פלאם וילג' בצרפת, והוא שם בקהילה שלו כל בוקר אומרים את הדברים הבאים. בדרך הטבע אני אזדקן, אין מנוס מזקנה. בדרך הטבע אני אחלה, אין מנוס ממחלה. בדרך הטבע אני אמות, אין מנוס ממוות. בדרך הטבע כל היקר לי ואהוב עליי ישתנה, אין מנוס מפרידה. מעשיי הם רכושי היחידי, הם הקרקע מתחת לרגליי, אין מנוס מתוצאות מעשיי. זה הקרמה. ואם מישהו רוצה לאמץ את זה וכל יום לפני המדיטציה לקרוא את זה, זה נראה לי גם כן משהו שיכול להועיל. עכשיו יש לנו כמה דקות לנסות להפנים את כל הנאמר, ואם לא את הכל אז חלק. הזכיר לעצמנו שהדרך הבודיסטית, הלימוד והתרגול הבודיסטי מורכבים
הכל בסדר. הלימוד שלנו, כשאנחנו פוגשים חומרים חדשים, עובר כמה שלבים. אנחנו בהתחלה שומעים משהו, אחר כך אנחנו מהרהרים בו, זה מה שאנחנו עושים במדיטציה, ואחר כך, אחרי שהשתכנעתי, נאמר בעריות, אני מנסה שזה יהפוך להיות לחוויה. ואחרי שאני עמדות שוב ושוב ושוב, והחוויה הזו תחזור על עצמה שוב ושוב ושוב, זה יהפוך לתובנה. למשהו שאי אפשר כבר לחשוב אחרת. זה ראייה ישירה של הדבר. אז בואו נשב רגע שוב בתנוחת המדיטציה. עכשיו נשימה עמוקה, לשחרר את כל מה שצריך להשתחרר. להרגיש את הגוף. ולחזור לנשימה. נשים לב רגע אל הנשימה. כדוגמה לאריות. אוויר נכנס. ממלא את הריאות, החמצן מגיע אל התאים, לדם מתאי הדם, הדם מזרים את החמצן לכל הגוף, אוסף את תחמוצת הפחמן, מגיע אל הריאות, נשיפה. השאיפה הבאה שלנו, האוויר לא יהיה אותו דבר, הוא לא יהיה זהה לאוויר שלקחנו בנשימה הקודמת. גם כי החדר יתמלא בעוד קצת דו-תחמוצת פחמן, גם כי הייתה רוח, גם כי השמש יותר מחממת. עוד נשימה שונה לגמרי, נשיפה. ועוד אחת, אוויר חדש נכנס, אחר. מלא את הגוף וכבר משפיע עליו אחרת, כי הוא אוויר אחר. וזו השפעה עדינה, עדינה. נשיפה, עוד פרידה, עזיבה. מדמיין את הגוף שלנו על תאיו השונים, על המערכות השונות. כל הזמן תאים מתים ותאים נולדים במערכת העיכול, מערכת הדם, הנשימה, העצבים. הרבייה, האור. מדמיין את התאים האלה מתים ואחרים באים במקומם. מתים ואחרים באים במקומם. שינוי מתמיד, טרנספורמציה מתמידה. נזכר בתמונות שלנו שהיינו ילדים. נזכר באיזו תמונה מסוימת שיכולה לקפוץ לעיניכם, לתודעתכם.
תמונת מחזור בכיתה א', או תמונה לאמא, או אבא, או אחים. מה לי ולילדה בכיתה א', שסיימה כיתה א', מבחינת הגוף והתודעה? כן, יש גנים שנשארים, אבל גם הגנים קשורים לתאים שמתחלפים. ומי שמאיתנו שנוגע בגיל הזקנה יכול לחוות את זה בצורה חיה מאוד. השיער ישתנה באיכות שלו, בצבע שלו, איך האור השתנה, הקמטים, איך החושים, איכותם יורדת, שומעים פחות טוב, שומעים פחות טוב, תואמים פחות טוב לפעמים, מריחים פחות טוב, הכושר של הגוף יורד. אנחנו עושים מאמצים גדולים מאוד לשמר, אבל ככל שנפנים את זה שאי אפשר לקבע מצב, לא נתבאס כשנגלה עוד קמט או כשיהיה לנו קצת יותר קשה לעלות במדרגות, או כשנשכח יותר דברים, גם התודעה סובלת מההזדקנות, וגם יהיה לנו יותר קשה ללמוד דברים חדשים. בדרך הטבע אני אזדקן, אין מנוס מזקנה. נחשוב על אורך ההיסטוריה, איך משטרים קמים ונופלים, אימפריות קמות, מתפרקות. שום דבר לא מחזיק מעמד לנצח. אם אנחנו חושבים על המוות בהקשר של הארעיות, אז אפשר לחשוב, להתחיל מזה שנחשוב על כל מיני אנשים, אישיויות חשובות שהשפיעו מאוד על האנושות. על ידי תגליות, על ידי המצאות, על ידי מציאת תרופות, על ידי מלחמות, על ידי עשיית שלום. המובילים של הדתות המרכזיות בעולם, מוחמד, ישו, משה, בודה, כל האנשים האלה מתו. מוכשרים ככל שיהיו, עשירים ככל שיהיו, משפיעים על האנושות ככל שיהיו, בסוף הם מתים. נחשוב על כל האנשים, או לפחות על חלק מהאנשים שאנחנו מכירים, שמתו, בלי משפחה, חברים, אנשים זקנים, אנשים בגיל העמידה, אנשים צעירים, ילדים. בכמה לוויות היינו, וכמה ביקורי שבעה השתתפנו.
בדרך הטבע, גם אני אמות. אין מנוס מונעת. בדרך הטבע, אנשים יקרים לי, ימותו, אין מנוס, נתרגע. כל האנשים שנמצאים פה על ידינו עכשיו, יושבים לימיני, לשמאלי, לפניי ומאחוריי. יום אחד, ימותו. איך אני יכולה, איך אנחנו יכולים, לקבל את השינוי הזה, את הטרנספורמציה הזאת, באופן הכי נכון שאפשר. הכי טבעי, הכי רחב. לא בואו מוכנים על כמה שאפשר לזמן הזה, הן של הפרידה מהקרובים, הן של הפרידה מהחיים האלה שלנו. להודות על מה שהיה. לשהות במרחב אינסופי וללכת הלאה. לעזוב את מה שהיה עד הרגע הזה. זה השחרור. לא להיצמד. אנחנו צריכים ללכת הלאה. לכם שיר קצר, תשארו רגע במקום הזה, שכתב אדמיאל קוסמן. תודה גל, תודה עננה, תודה רבה לכם. עלה ההזדרכת, תודה. גשם, תודה. ניחוח קל, תודה. עץ, תודה. דשא, תודה. עלי שליחת, תודה רבה לכם ממש. תודה, אבל אני חייב עכשיו ללכת. Thank you.